לא רגע, ב... אני רוצה לדבר איתך שם על הבכיף הזה, שגם דיברתי כן. במטיח. למה צריך להגיד בכיף בדגש, ולא בכיף? <אח> לכאורה, לכאורה, כף היא לא בראש מילה, ובגד <אח> כיפת שאינו בראש מילה או, או אינו חש ונח, לא מקבל דגש. אז <אח> יש לו הרבה כיף לכאורה. מה אמרנו? <אח> לשון הסלנג איננה כפופה. לא לנורמות חברתיות, לכן היא לפעמים גסה, ולא לנורמות לשוניות. אם מישהי מכיל את, את כללי העברית על הסלנג, לא יודע מהו סלנג. אני רוצה להגיד לך על מישהו חשוב, אני לא רוצה להזכיר כאן את שמו. איש תקשורת ידוע, ידוע, מבוגר, שאמר פעם, נכנסתי לחנות, ואדם שאגב, הלשון העברית חשובה לו מאוד, וניסו לדפוק אותי במחיר. ככה הוא <laughs> אמר. וזה מעורר גיחוך מאין כמוהו. כי בעצם äh, כן, לדפוק במחיר זה, לא, זה בוא, סלנג, זה לא מילה רשמית. גם משמיד. זה, אבל אתה... כלומר, אתה... רגע, לדפוק בדלת זה באמת לדפוק. לא, לא. בדלת. כן, לא, בדלת זה כן, לדפוק, כן, זו המילה הרשמית. נכון, נכון, אבל נכון. אבל במובן השאול בסלג, או המורחב שלו... אינך יכול להכיל את כללי הדקדוק על הסלנג. אז גם לחפור, תפסיק לחפור. נכון. אה, לא, עקרונית אמורים להגיד לחפור, לחפור יהושע שולח את נכון. המנגלים לחפור את הארץ. נכון. לטור את הארץ? לחפור את הארץ. לחפור את הארץ. לחפור את הארץ. יש גם בעיה לטור תפסיק לחפור. הנח להם לישראל. אם לא נביאים וכולי. כן. טוב, מעניין.